להגיד לאומה? אש. אש. מה יש בה? פטריות, מצל. שזה כזה חטיף כאלה לאלה ששומרות וכזה אוהבות לאכול בפנאי. תודה שלומי. תודה רבים. רוצה, מה אתה יכול להגיד לאומה? תקלי לה מצלמה. מה יקרה? אנחנו פה מכינים שניצלים, סלט, מרשמלו. ברק, מה יש לך להגיד לאומה? פעימה הראשונה, קדימה. חבר'ה, תראו מה יש לכם פה. הקלטה סתירו את האור. שניצלונים של ממור. שמנו סלט, שהוא סלט אבוקדו. גם בלזה, בתוך הגרבה, כן, זה גם בלזה. ויש גם בלי אבוקדו. אנחנו יודעים שראו את האמת במולאים, אנחנו נצא לנו במצלו. זה לא פיוח. זה באמת מהם. ראו את הגרבה, לא אוכל. אני אוכל. כאילו, זה בעצם אותו דין פונדוי. ובגלל שנדב לא אוהב קופה, אז עוד אין פעד בדרך בדיוק עכשיו במטות. כמובן, אני חושבת ככה. עוד אין פעד, עוד אין פעד. שימו לב לקונספט, הכל על מצה חסה, כמו כל ארוחה טובה. אוקיי, אוקיי, ועכשיו לאיטריס. יש לנו פה שני תפוחי אדמה, ממולאים ונת פרמז'ן ובירוקיטה. בנוסף לכך, שתי פיצה. צל ירוק. ערביוני חנוכה. צל ירוק ובייזל. סלט הבית. ורביולי. אני קצת אזכיר את הבית. ורביולי כדי שנצא צבעים במעמדה הזאת.